יש? יש. אז אפשר להתחיל? אפשר להתחיל. בימים. עבודה על זה בשידור. וכמה שאני אהוב, הזמין אותי אליו. טוב להיות שמח שוב, והאור שוב בעיניי, כנגד כל הסיכויים, ולמרות כל המניעות, יקר לי, עסוק לי, רחוק לי מהבית, כמעט שהחלטתי מספיק לי כבר ודי, לא אמרתי נועד. ופתאום בבוקר התחלתי מחדש. אוי רבי נחמן מאומן, ננח נחמן, נחמן מאומן, יש לי שמוח ולחשוב רק טוב. כן אני באומה עם רבינו נחמן, קולח אדם באורכי, על הגשר הצר אני רוקד לי ושר, תודה רבה אלוקיי. כן אתבול בנהר ועצם את אוהר מכל הקטמים, והנחל הנובע אז אותי הוא יחכים. אני אהוב, הוא הזמין אותי אליו. טוב להיות שמח שוב, והאור שוב בעיניי, כנגד כל הסיכויים, ולמרות כל המניעות. יקר לי, עסוק לי, רחוק לי מהבית, כמעט שהחלטתי מספיק לי כבר ודי, לא אמרתי נואש. ופתאום בבוקר התחלתי בהחלטה, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן. ולחשוב רק טוב.